טוב, אז אנחנו מכינות מנה חמה. ויש לנו את שתי קערות לאחר כך, כאילו, לא היה חשוב להגיד את זה, אבל בסדר. כן. כל סרטונים ביחד. לא. אני עוברת, כאילו, אז בואו נתקדם. בואו נתרכז בפתיחה. הקשה, והמוצפת. שמנו עם מלא. טוב. זהו, אני רוצה. תעצרי. טוב, אז... נשפוך הכל? לא, מיכל, חצי. יאללה. יש רוטב? לא, זה אוקיי. רוטב. זה כאילו... זה הפך לרוטב. לא עם הידיים. בסדר. עכשיו מים חמים. לא. מים חמים? תקפוץ עליי. לא ייגע בי. היא שמה את הקערה הזכוכית פה, ואמרתי לה שזה יכול להישבר בגלל החום. היא שמה... כמו האלה שמברכות. לא צריך לצחוק על זה. מטפחת, לא? כן, לא צריך לצחוק על זה כי זה לא מצדיק. תיזהרי שזה... אוקיי, יאללה. טוב, ליה פותחת את הצ'ופסטיקס עכשיו, והיא צריכה גם ללמד אותי איך לאכול עם צ'ופסטיקס. שזה... אני עכשיו מערבבת את זה. טוב, סוג של